שלום וברכה. בעניין מוליד ריח בשבת ישנם כמה פרטי הלכות שנבהר. אנחנו יודעים שאסור להוליד ריח בשבת. דוגמה לכך ניתן, אם אדם רוצה להטיז קצת מי בוסם על הבגד, או אם יש לו איזה מטפחת שהוא לוקח בכיס והוא רוצה מדי פעם להריח וכדומה, אז יש בזה בעיה בשבת לשים מי בוסם על הבגד, משום שיש פה איסור מדרבנן של מוליד, איסור נולד, אתה עושה דבר שלא היה. ומכיוון שהריח על הבגד מתקיים, אסור לנו חכמנו לשים בוסם על הבגד. מה שאין כן, אם אדם רוצה לשים בוסם על הגוף או דודורנט על הגוף עצמו, הכלל הוא שהזיעה שבגוף מעבירה את הבוסם, לכן לא יהיה בשבת איסור להטיז מעט בוסם על הגוף, או אם אדם רוצה להטיז בוסם בחלל הבית או בחדרי השירותים וכדומה, גם בזה אין שום איסור, לא מצד מוליד וגם לא מצד איסור זורה. כן, כמו שרצו חלק מהאחרונים לומר, באדם שרוקק שיש בו איסור זורה, שהוא מפזר את כל המשקה לחלקים קטנים. אנחנו למעשה לא אוסרים את הדבר הזה, רבותינו לא אסרו את הדבר הזה. מה שכן צריך להיזהר, אם אדם יש לו דלי שהוא רוצה אולי עכשיו נשפח לו קצת מעט לכלוך ברצפה, והוא רוצה לשטוף את הרצפה עם מעט מים, לשפוך שם קצת מים עם חומר של רצפות, כיוון שבחומר של הרצפות ישנו ביסום, ברגע שאתה שם את החומר של הרצפות בתוך דלי המים, אפילו שזה כמות קטנה מאוד ומזערית, כמובן שאנחנו לא הולכים לשטוף את כל הבית בשבת, כי יש פה בעיה של עובדין דחול, אלא רק נקודתי, יש פה בעיה של מוליד. יש פה בעיה של מוליד ריח בתוך המים. כיוון שאתה עושה את זה בידיים ממש, אז ודעתך ורצונך שיהיה ריח במים, זה אסור. מה שאין כן, בסנבון ששמים באסלה, כיוון שזה נעשה כלאחר יד, בעיקר המטרה זה לא שיהיה ריח במים, אלא שהריח יתפזר בחלל השירותים, בזה רבותינו לא אסור לנו, ואפילו אם יש צבע לסבון הזה, כמו שישנם כאלה סבונים שהם בצבע כחול, שהם צובעים את המים, גם בזה מעיקר הדין ההלכה מתירה. יש מרבותינו האשכנזים שרצו להחמיר בסנבון הכחול, כיוון שהוא ממש צובע, אבל ההלכה מי שרוצה להקל, גם בזה יש לו על מה לסמוך, והמחמיר תבוא עליו ברכה. ברוכים תהיו.